טוב, עכשיו אני מצלם אותך. אתה נהג מרוצים החדש של ברוך? מתי אתה מתכונן לצאת לסיבוב בכורה? מתי אתה מתכונן לצאת לסיבוב בכורה? מתי? עוד מעט? שהוא יזיז את הגרוטה? וואי וואי וואי. כן רומי, איך אתה אוהב את האוטו של ברוך? ואתה מתכונן להיות נהג שלו בהתנדבות? או שאתה הולך לקחת על זה כסף? מה אתה אומר? מגניב, גם אתה תכף שמענו עליך.